שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואני שמח מאוד על כך, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו אל קבוצת הטלגרם שלנו, עיון המנויים, ואנחנו נודה לכם על כך. זהו. לפני כל דבר אחר, אציג בפניכם את ניצב משנה בדימוס, פיני יחזקאלי, שלום לך. אורח ותיק במקומותינו, כמה וכמה נושאים בוערים יש לנו, אבל לפני כל דבר אחר, פרסומת אחת, בבקשה. סמינר מטייל בסוכות עם ערוץ טוב במלון קלאב רמון שבמצפה רמון, המלון כשר למהדרין. הסמינר איתי אלעזר שטרום ומיטב המרצים, הרב שמואל אליהו, האלוף גרשון הכהן, האלוף עוזי דיין ותת אלוף ראש מועצת עומר פיני בדש, ועוד רבים וטובים. פנסיון מלא, סיורים נפלאים ומודרכים במדבר ופעילות מרתקת סביב השעון. פרטים נוספים והרשמה לחצו כאן מתחת לנגן. אני רוצה, דווקא מתוך ניסיונך והעין הביקורתית הנוקבת שלך, אני רוצה להתבונן בפרקליטות בכלל. נגענו קצת ברות בן דוד ועוללותיה. טוב, לא כל הפרקליטות זה רות בן דוד, אני תסכים איתי. אבל בכל זאת יש ביקורת מתמדת על הפרקליטות ועל היחס פרקליטים בתי משפט. אתה רוצה לפתוח או נעשה את זה יותר קונקרטי? תעשה יותר קונקרטי. יותר קונקרטי השאלה למה מדינת ישראל מאפשרת לכל כך הרבה פרקליטים להיבחר ולהיות שופטים. אני היום מצחיק אותך, פיני, היום אני מצחיק אותך הרבה, אה? נו. בוודאי, כי הרעיון של עוצמה זה היכולת שלך לגרום לאחר לעשות את רצונך, גם אם לא בא לו וגם אם זה מנוגד לאינטרסים שלו. העובדה שמדינת ישראל נתנה בידי הפרקליטות שחברה למשטרה כוח כן. אדיר, העובדה שהתעלמה מזה שהפרקליטות והמשטרה בוחרים את השרים שלהם, מעיפים את מי שלא מתאים להם, בונים תיקים לשרים מועמדים ולמפכלים שלא מתאימים להם. תסביר לי, פיני, אני איתך בציר בין פרקליטות בית משפט, תראה לאן הגעת. נו, אתה רואה, אני מתפזר, אתה לא ממקד אותי מספיק. אבל זה הסיפור. עכשיו, כשזה, יש להם את העוצמה, מאיפה ייבחרו השופטים? מבין הסנגורים, אם יש לך את היכולת לעשות את לכפות את רצונך על המערכת, והמערכת לא עשתה כלום לרסן אותך כשהיא הייתה יכולה, טבעי לחלוטין שבית המשפט, שהוא פסגת המאוויים של כל עורך דין, יאויש על ידי אותו גורם עוצמתי שצבר עוצמה מקסימלית, ואנשיו רצים לבית המשפט. הם הרי הטובים, נכון? הם הלבן, הם קבוצת האור שנלחמת מבני החושך. אז קבוצת האור מאיישת את בית המשפט. האם הגיע הזמן לעצור ולומר, כל פרקליט, מרגע שהוא עוזב את הפרקליטות, יחלפו שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, עד שהוא יכול להגיש את מועמדותו ולהיות בבית המשפט? קודם כל לא תצליח להעביר את זה. לא תצליח להעביר את זה, לא תצליח למה? עוד להעביר את ועדת הבדיקה הזאת כמו שצריך. מפני שהיום יש לך חומה אדירה שלוקחת כל מה שאתה אומר, לאמת אין שום משמעות. ומסדרת אמת משלה, אמת אלטרנטיבית, ויספרו לך סיפורים, את העוצמה לא לקחת מהם. אז בעזרת טיעון כזה תצליח להשתלט, אתה חייב להיכנס פנימה. קודם כל ליצור רגולטור, חזק ומשמעותי על הפרקליטות. חזק ומשמעותי. הייתה כזאת אחת, הם העיפו אותה. שכחת? נהדר. ואף אחד לא הסיק את המסקנות. וכולם סיפרו למה הם צודקים. ולכן אתה חייב ללכת לבייסיק. קודם כל לפצל. המשטרה צריכה, לדעתי, להמליץ על תיקי חקירה, ללא ליווי. לכולם יש עורכי דין. פרקליט הוא לא יותר חכם מחוקר בן 20 שנה שהוא עורך דין. המשטרה צריכה להמליץ על תיק ולהעביר אותו לפרקליטות, והיא צריכה להודיע את מסקנות ההמלצה שלה. הפרקליטות צריכה לבחון אותו באופן בלתי תלוי, ואסור שיהיה ביניהם קשר. כי הקשר הזה הוא שורש הרע, הוא היכולת שלהם לתרגם את הכוח לטובת העוצמת הפנימית שלהם, ולהרבה מאוד דברים שמקומם בחברה דמוקרטית לא יכירה. אז
פיצול המשטרה והפרקליטות, היכולת שלהם לאזן אחת את השנייה, ורגולטור משמעותי וחזק על הפרקליטות, תביא כבר לשינויים דרמטיים, ואני הייתי יוצר גם איזשהו צוות בדיקה בימין שבודק איך מכניסים אנשים לאורך זמן לתוך פרקליטות המדינה, גם אם הם לא בדיוק מצהירים מההתחלה לאג'נדה הפוליטית שלהם, ונותנים להם לצבור עמדות כוח, ונותנים להם להגיע. מה פירוש? פיני, אני רוצה, להבין. פיני, אני רוצה להבין. אתה היית, כל אימת שאדם מועמד לפרקליטות, בוחן את העמדות הפוליטיות שלו? זה מה שאמרת? מה קורה היום? יש לך יועץ משפטי... אין לי מושג, מעולם לא הייתי בפרקליטות, אז אין לי מושג. תראה, זה לא אני. היו סקרים, תבדוק מה הציבור חושב. נראות כבר לא מעניינת אף אחד, כי הנראות היא רק אצל בני האור, לא אצל בני החושך. פיני, לא ענית, פיני, לא ענית על שאלתי. אני חוזר על השאלה. מדבריך השתמע לי לפחות שאתה בעד בדיקת עמדות פוליטיות בפרקליטות, ואגב, אם בפרקליטות, למה לא בכל רחבי הממשלה, האם אדם תואם בעמדותיו את עמדות פוליטיות אלה ואחרות? זה מה שהיית רוצה? לא הייתי רוצה. הייתי רוצה סיבל סרבנט אמיתי. אבל אנחנו הגענו למצב שבו כל הבכירים בשירות הציבורי, לאורך שנים, בן גוריון היה חכם, הוא הבין שאי אפשר לשלוט על המשפט בלי שתשלוט על התרבות. והחינוך, והאקדמיה. ואנחנו לא הבנו את זה. 40 שנה הליכוד נמצא בשלטון, והוא לא מבין למה הוא לא מצליח לשנות. הוא לא מצליח כי עמדות הכוח הפוליטיות, זה רק נישה אחת מתוך מכלול העוצמה הלאומית. וכשאתה משאיר את העוצמה הלאומית לאחרים, אתה נמצא במצב שאתה לא יכול להיכנס היום. עכשיו זה פשוט. עושים לך רעיון קבלה, מבינים את הניב שאתה מדבר בו, מבינים באיזה תיכון היית. זה נכון בצהל, ביחידות המיוחדות, ביחידות הטכנולוגיות, בטייס, וזה נכון גם בשירות הציבורי, ואתה לא תתקדם לעמדות מפתח אם תביע את העמדות הלא נכונות. ואם לא נבין את זה, ונבין שסיביל סרווינט בישראל הוא אגדה, אז אנחנו נמשיך לעמוד במצב שלא יהיה סיכוי לאף אחד יכול בבחירות להשיג מה שאתה רוצה. אין לך שום סיכוי, כי בני האור יש להם את השיטה שלהם, והם מסדרים לך את הנתיב שבו לעולם תתקבל דעתם, וזה לא משנה כמה מנדטים יהיו לך בכנסת. פיני יחזקאלי, תודה רבה לך, גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.